שלום, דני בן יצחק מאתר benigorן.tv נמצא כאן. אנחנו מתחילים לעבוד על שאלון 807, מבחן ראשון. שאלה ראשונה היא שאלה בעצם מבגרות שנגנזה בשנת 2010, וזו השאלה הראשונה בסט המבחנים של בני-גורן, אז בואו נתחיל. נתונים שני מעגלים שמשוואותיהן הן x בריבוע ועוד y בריבוע מינוס 6x מינוס 27 שווה ל-0, ומעגל שני זה x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד 2x מינוס 8 שווה ל-0. אנחנו צריכים למצוא את משוואת הישר שעליו מונח המקום הגיאומטרי של כל הנקודות שאורך המשיק מהן למעגל אחד שווה לאורך המשיק מהן למעגל 2. עכשיו כל אחד יכול בערך לנסות לדמיין איפה הוא נמצא. אני אישית מדמיין את זה כרגע. נניח פה אם יש לי נקודה, אז המשיק הזה פה צריך להיות עד לנקודה הזאת כמובן, שווה למשיק בצד השני פחות או יותר. נראה לי שזה אמור להיות משהו כזה. משיק. כנראה שאם אנחנו נמשיך ככה הרבה כאלה, אז אמור להיות כאן איזה ישר כלשהו. אפשר לנסות גם בצד השני. נניח פחות או יותר אני אבחר לי איזה נקודה, אפילו יותר קרובה. ואז אני רואה הנה משיק אחד, והנה משיק לצד השני, וכנראה צריך להיות כאן איזה ישר כלשהו, פחות או יותר. אני לא יודע בדיוק אם הוא באמת מאונח לציר ה-X או משופע, אבל כרגע ככה אתם אמורים להתחיל את הדבר, לנסות לשני הכיוונים, לנסות להתקרב אפילו, לראות שזה באמת נראה משהו כזה מאונח. עדיין לא הוכחנו את זה, אז אני אומר שזה עדיין לא ידוע. מה שאני ממליץ לכם קודם כל, זה כמובן להתחיל לסדר את המשוואה הזו. המשוואות האלה בצורה כזו, קצת קשה לזהות איך המעגל, איפה מרכז המעגל, למרות שנראה לי שמרכז המעגל, הנה אחד כאן אמור להיות, אחד אמור להיות כאן איפשהו, אולי קצת יותר ימינה. וככל שנהיה מדויקים יותר, החיים שלנו יהיו יותר פשוטים. אז בואו נראה, ישר אחד, מעגל אחד, x בריבוע, אני אכתוב את מינוס 6x כבר ככה, ואני יודע שאם אני רוצה להשלים את זה לריבועים, אז אני אישית תמיד מוסיף ועוד 9 ומחסיר 9, ועוד 9 פחות 9 זה ההשלמה, ויש לי כאן ועוד y בריבוע, ואת 27 אני כבר אעביר לצד שני. אחר כך אני יכול להגיד שבעצם החלק הזה, ואת זה אני אעביר לכאן. החלק הראשון זה בעצם כפל מקוצר של x מינוס 3 בריבוע. ועוד יש לי כאן y בריבוע. שווה כאן, אם אני עושה ועוד 9, זה יוצא לי שווה 36. כשהמשוואה נראית כך, אני יכול לדעת שמרכז מעגל ראשון נמצא במה שמאפס לי כאן, פסיק מה שמאפס כאן זה 3.0. והרדיוס של המעגל הראשון זה שורש של 36, שזה 6. אז קודם כל נסדר את משוואת המעגל. את משוואת מעגל 1, ונקבל את זה. באופן דומה אני אכתוב נסדר את משוואת מעגל 2, יהיה לי x בריבוע אני רואה, ועוד 2x אני אעתיק קודם כל. ההשלמה של 2x לכפל מקוצר זה ועוד 1, ואז מיידית אני מוריד את ה-1 הזה שהוספתי. יש לי כאן ועוד y בריבוע גם כן. ואת 8 אני כבר אעביר לצד השני. ואז באופן דומה, הטרינום בהתחלה כזה, ואת זה נעביר גם כן לצד שני. זה יוצא לי x ועוד 1 בריבוע. כאן שכחתי ריבוע, ועוד y בריבוע שווה ל-9, כשכאן בעצם עשינו ועוד 1. אז המסקנה מכאן היא שהמרכז של המעגל השני נמצא במה שמאפס לי את זה זה מינוס 1, פסיק, מה שמאפס לי את ה-y בריבוע זה 0,
והרדיוס של המעגל השני, זה יהיה 3, אני אוהב שזה יהיה מסודר ככה. מול העיניים שלי הכל ברור ונחמד. עכשיו מה שאני רואה כאן זה כזה דבר. נתון לי שאנחנו צריכים לחפש משוואת ישר, שעליו מונח המקום הגיאומטרי של כל הנקודות שאורך המשיק, שימו לב, אורך המשיק מהן למעגל אחד, שווה לאורך המשיק מהן למעגל שני. אולי כאן כדאי להתחיל לסמן את הנקודות קצת. נניח פה יש לי נקודה, פה יש לי נקודה, ומי שרוצה יכול לראות את זה כאן וכאן. זאת תהיה נקודה כלשהי כללית. לנקודה הזאת אני אישית קורא כפרמטר, נניח AB או ש-XY, כל אחד מה שהוא רוצה. אחר כך נחזיר את זה ל-X ו-Y, נכתוב A פסיק B, וננסה לנתח את המצב שיש לנו כאן. אם אני מסתכל על הלמעלה, אז אני רואה שקטע הזה הוא 1. יש לנו פה את הרדיוס בעצם, ואני רואה באופן דומה שאפשר כאן, יש לי גם כן רדיוס, וזה קטע נוסף. בעצם מה שיצרתי כאן זה איזה משולש ישר זווית. כאן שיש לי משולש ישר זווית, וכאן יש לי משולש ישר זווית, ואני רואה שזה גם עובד בצד השני. זאת אומרת, אם הייתי מותח את זה כאן, או שהייתי מותח את זה לכאן, והייתי מוריד את הרדיוסים, אז הרדיוסים כמובן אמורים להיות משיקים למיתרים האלה. עכשיו, החוכמה היא מה לעשות עם האינפורמציה הזו. אני רואה שכאן המעגל הגדול יותר זה מעגל שהרדיוס שלו הוא 6. זה אומר שזה מבחינתי 6 וזה 6, ואני מנסה תכף לנתח את זה. ואני יודע שהמרכז כאן הוא בעצם 3.0. נכתוב את זה נניח בצבע תכלת, 3.0. והשני יצא לנו מינוס 1.0. נסמן את זה ככה, מינוס 1.0. זה המרכז של המעגל הזה. והרדיוס יצא לנו 3. רדיוס 3. אני כותב לי את האינפורמציה הזאת ככה שאם אני אחפש אני אמצא את הכל מהר. עכשיו מה שאפשר לעשות כאן זה בעצם להתחיל להביע את הדברים, לראות אם אני יכול לגלות כאן משהו. עכשיו מאוד חשוב שנזכור שהמרחק בין הנקודות האלה, המרחק של המשיקים חייב להיות אותו דבר. ככה שאם זה נניח דיסטנס כלשהו וזה דיסטנס כלשהו אז הם שווים. וגם נניח זה יהיה D1 ו-D1. וגם אם הייתי מדמיין כאן מרחק שני ומרחק שני, אז גם כן הם שווים. עכשיו גם כאן, תזכרו שהנקודה הזאת מבחינה כללית היא מבחינתי A פסיק B, וכל אחד יסתכל לאן שנוח לו. אז בואו ננסה לראות, אפשר לסמן כאן עכשיו קודקודים, נניח לזה אני אקרא A, לזה אני אקרא B, ולזה אני אקרא C, לזה כבר נתתי שמות M1 ו-M2, אז זה יהיה M1 והוא יהיה M2, סלחו לי על הצפיפות. אז בואו נראה קודם כל מה קורה כאן. אני יודע שלפי פיתגורס, נוכל לרשום, משולש כאן, אני מסתכל על העליון למעלה, בצד שמאל, משולש ABM2, נכתוב משולש. אז יש לנו AB בריבוע. שימו לב ש-AB בריבוע זה ניצב, ועוד BM2 בריבוע, שזה בעצם רדיוס של מעגל 2, אבל תכף נטפל בזה. זה צלע, תיזהרו, ה-2 הזה רק אומר אינדקס, שווה ל-AM2 שהוא היתר בעצם. זה דבר ראשון. עכשיו נסמן ב-D את אורך המשיק ונקבל
יוצא לי כאן d בריבוע ועוד, אמרנו כאן הרדיוס הוא יהיה 3 בריבוע שווה ל-am2 בריבוע, ופה צריך קצת לחשוב. פה אנחנו יודעים ש-m2 זה מינוס 1.0, את am2 אני יכול להביע. זה יהיה x פחות x, y פחות y. אז יוצא a ועוד 1 בריבוע. ועוד b פחות 0 בריבוע, אני אכתוב את זה בינתיים ככה. תזכרו שאת זה אני מחשב לפי נוסחת הדיסטנס. אני אכתוב לכם. לפי נוסחת מרחק בין נקודות. אז בואו נראה מה אני יכול לפשט כאן. אני יודע ש-d בריבוע, אני אעביר את ה-3 בריבוע לצד השני, קבל ש-d בריבוע שווה ל... נפתח בעזרת כפל מקוצר, זה יוצא לי a בריבוע ועוד 2a ועוד 1 ועוד b בריבוע, וגם אני מעביר את ה-9 לצד השני, אז יהיה מינוס 9. אפשר לכתוב את זה יפה, זה יצא לי a בריבוע ועוד 2a ועוד b בריבוע, ואני אכתוב בסוף מינוס 8. ובאופן דומה במשולש אחר, באופן דומה, לפי פיתגורס, נוכל לרשום, פעם אנחנו במשולש ACM1, אז יש לנו AC בריבוע ועוד CM1 בריבוע. שווה ל-AM1 בריבוע. נבדוק שבאמת כתבתי נכון, שימו לב. זה וזה. היה כדאי אולי לסמן, לכתוב, את מה ששכחתי לכתוב לכם, זה רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה. מאוד חשוב לסמן את הדבר הזה. נכתוב איזה משפט התבססנו, כי אחרת מאיפה התחלנו לעשות פיתגורסים. אז בואו נראה, AC בריבוע זה בעצם המשיק, סימנו אותו ב-D, אז יהיה D בריבוע, ועוד. CM1 זה בעצם 3, זה הרדיוס הזה, 6 סליחה, 6 בריבוע, שווה, וכאן אנחנו גם כן צריכים לעשות לפי נוסחת הדיסטנס. אז יש לנו A פחות, שימו לב כאן, זה בעצם 3, אז זה A פחות 3 בריבוע, ועוד B פחות 0 בריבוע. גם כן זה לפי נוסחת מרחק, לפי נוסחת מרחק בין שתי נקודות, בין שתי נקודות. אוקיי, עכשיו אפשר לכתוב את ההסברים כמו שכתבנו קודם. אורך המשיק הוא D, הוא גם כן D, ולכן זה ככה, ואז אני יודע ש-D בריבוע שווה ל, גם כאן אני מעביר בעצם את ה-6 בריבוע לצד שני, אז אני מקבל A בריבוע מינוס 6A ועוד 9 ועוד B בריבוע פחות 36. כל זה שווה ל-A בריבוע מינוס 6A ועוד B בריבוע, ו-9 פחות 36 זה מינוס 27. אוקיי. עכשיו מה שנעשה זה כעת נשווה את הביטויים שקיבלנו עבור D בריבוע, אז אני רושם
אולי אפילו נדגיש לכם את זה, שזה יהיה ברור. זו תוצאה ראשונה חשובה, וזו תוצאה שנייה חשובה, ועכשיו אנחנו משווים את זה. אז יש לי a בריבוע ועוד 2a, ועוד b בריבוע מינוס 8, שווה ל-a בריבוע מינוס 6a, ועוד b בריבוע, פחות 27. בואו נראה מה קורה כאן. אז a בריבוע אני רואה מצטמצם עם a בריבוע, b בריבוע מצטמצם עם b בריבוע, נעביר את ה-6 מינוס 6a לאגף שמאל, ואת 8 אני אעביר לאגף ימין. אז בעצם מה שקיבלתי כאן זה ש-8a שווה למינוס 19. ואז כשאני אחלק ב-8, אני מקבל ש-a שווה למינוס 19 שמיניות. אני מסגר את זה. יש לנו כאן איזה תוצאה. עכשיו בואו ננסה להבין מה התוצאה הזאת נותנת. אני רואה שבעצם זה כל הנקודות שהפרמטר a שלהן שווה למינוס 19 חלקי 8. אז אני רושם בתשובה משוואת המקום הגיאומטרי, משוואת הישר של המקום הגיאומטרי המבוקש. רק תשימו לב שיש כאן איזה עניין מצד משוואת הישר שעליו מונח המקום הגיאומטרי. צריך לזכור שהמקום הגיאומטרי של הנקודות האלה הוא חייב להיות פה בחוץ, מחוץ למיתר הזה שיש כאן. אתם רואים אני מותח את זה, זה לא יכול להיות בפנים. אז אני אכתוב משוואת הישר של המקום הגיאומטרי המבוקש היא x שווה למינוס 19 שמיניות, אך יש לזכור שהמיתר בתוך המעגל אינו שייך למקום הגיאומטרי. כך שהישר מכיל נקודות שאינן נקודת מפגש המשיקים. בעצם מצאנו מקום שעליו נמצא הדבר הזה, אבל תזכרו שלא יכול להיות שיהיה לי כאן, נניח בתוך המעגל, איפשהו פה בנקודה הזו, משיקים לשני המעגלים, זה לא מסתדר. אז ציינתי את זה כדי שזה יהיה ברור. ואני רואה בדיוק בבית על הישר שמצאת בסעיף א', יש קטע שהנקודות שלו אינן שייכות, שימו לב, למקום הגיאומטרי שמוגדר בסעיף א'. מצא את האורך של קטע זה. בתשובותיך דייק עד 3 ספרות אחרי הנקודה העשרונית. אז בואו נתחיל לכתוב את זה. ב'. מה שאפשר לעשות זה, אני רואה כאן את המעגל, הוא חותך את המעגל השמאלי. אפשר טכנית למצוא את שתי הנקודות כאן בקצה של המיתר הזה, ואחר כך לחשב את האורך. נמצא את נקודות הקצה של המיתר. שלא שייך למקום הגיאומטרי. צריך רק לבחור איפה להציב ואיפה לחשב. תשימו לב שטכנית, לפי דעתי, קודם כל יכול להיות שהסרטוט הוא לא מדויק, אבל בטוח הוא יחתוך את המעגל השמאלי.
יכול להיות שהנקודה הזאת נמצאת בכלל במקום אחר כמובן, כן? מאוד מאוד חשוב לזכור את העניין הזה. ואם אנחנו נסתכל, אז מינוס 19 שמיניות, זה קצת אחרי הנקודת מרכז הזו, אז אי אפשר לדעת בדיוק איפה זה ממוקם. בואו נציב נניח במשוואה הזו. שימו לב, אני אדגיש לכם. ונראה בעצם מה קורה כאן. נמצא מקום יותר מדויק. אז אם אני מציב מינוס 19 שמיניות, אז יהיה לי כאן מינוס 19 שמיניות ועוד 1 זה מינוס 11 שמיניות. בריבוע. ועוד y בריבוע שווה ל-9. את זה כמובן אתם יכולים לחשב, y בריבוע שווה ל-9 פחות, זה יוצא לנו 121 חלקי 64. כאן אני מזמין אתכם ללחוץ במחשבון נורמלי. יש לי 9 פחות 121 חלקי 64. אז זה יהיה 7.11 בערך. זה בערך. ואז אני יודע שה-y שלי יהיה שווה לפלוס מינוס שורש של הדבר הזה, אז זה יוצא לי 2.666. ואז אני יודע שאורך המיתר זה בעצם 2y. מ-y למינוס y אז זה יוצא פעמיים כפול 2.666. יש המשך אבל זה מספיק נראה לי כאן. כפול 2 שווה 5.333 נניח אחרי עיגול. יחידות אורך. אז זהו, זה כל התרגיל בסך הכל. אני מקווה שבאמת החלק האחרון היה מובן. תזכרו שבעצם יש לנו כאן נקודות שהן לא שייכות. אז מצאנו את האורך של הקטע הזה. ותזכרו שחוץ מהקטע הזה כל נקודה היא אפשרית. תשימו לב שגם הנקודות על המעגל הן בעייתיות. אי אפשר להעביר משיק באורך 0. אז זה כל התרגיל. ומי שלא הבין משהו מוזמן תמיד לפנות אליי ואני אשתדל להבהיר יותר את התרגילים האלה. אז שיהיה לכם בהצלחה בהמשך המבחן. להתראות.